תיסע. תעשי וידאו. לא, תיסמך. אני נוסע, תעשי וידאו. יש וידאו, תעוף. תראי מה זה, על הכביש. יהודה, אם אתה לא טס מהר, אני הולכת אותך. אנחנו בתוך האש. לא. אז למה נותנים לאנשים? מה יעשו? מתפוצצו. מה זה? שיעצרו אותם שמה, הנה. לא, גם יש פה. הנה, אותם עצרו, זהו, ראינו אותם לא מתאים. יש גם אש. הם לא צריכים לברוח מהמכוניות. וואו, צריכים לצאת מהמכוניות. יהודה, עוף מפה. אני עף. אני לא מטוס. אתה כן, אתה תעשו. בוא נגיד תפילה שזה... כרגע המצב ביד לשריון, זה יד לשריון, האש כבר בפנים יד לשריון. יכול להיות שפינו אותם, יכול להיות שלא. פה יש שביל בפנים עם 4 כבאיות, שכרגע האש עברה מצד לצד, ויכול להיות שהם בפנים, אני לא יודע מה איתם. ופה יש עוד מוקדים, כאילו, מאחורינו יש את התחנת דלק, ובתחנת דלק יש 3 כבאיות שמסביב, ששומרים רק על התחנת דלק, והרטיבו את כל האזור שלה, כאילו, כדי שהאש לא תיכנס לשם. אנחנו פה על כביש, כאילו, אם האש מגיעה לכיוון פה, כאילו, מתקרבת אלינו, אנחנו ישר הולכים לתחנת דלק חזרה. בעוד 3.2 קילומטרים. פנה שמאלה.